שלום, זה אור מ-150 משכורות, ברוכים הבאים לסלון ביתי. אני ישראלי, אני ספקן מטבעי, אני חושב שאם הייתי נתקל בקמפיין הזה, היו צצות לי כל מיני שאלות. החלטתי להעלות אותן כאן במרוכז, ולענות עליהן בכנות מלאה כמיטב יכולתי. קודם כל לא קשור. הידע שלי במשכנתאות, קיבלתי אותו לבד, פשוט למדתי את זה בעצמי. התחום הזה הוא לא כזה מסובך, הוא פשוט לא מונגש. זאת אומרת, זה צריך לחפש הרבה חומר, לנבור, להשקיע הרבה שעות. אני חושב שכל אחד יכול לעשות את זה, לחלקנו אין פשוט מספיק זמן. את הידע שלי בהדרכה, יש לי מהבית ספר, יש לי מהצבא, הייתי מפקד, ויש לי מהטכניון, ששם הייתי בעצם חונך, ולימדתי הרבה סטודנטים כל מיני חומרים. אני חושב שבסך הכל זה בא לידי ביטוי בהרצאה, אני חושב שהפידבקים מדברים בעד עצמם. אני עושה את זה מהסיבה שאני מאמין שמישהו צריך לעשות את זה, וכיום זה פשוט לא קורה. אני גדלתי וראיתי את ההורים שלי משלמים הרבה כסף למשכנתה, משכנתה חונקת, ובעצם לא יודעים שהמצב יכול להיות יותר טוב. לאף אחד לא היה אינטרס לספר להם על זה, ולהם פשוט לא היה את הידע. אם ההרצאה הזאת הייתה קיימת לפני 10 שנים, אני יודע שלהורים שלי היה יכול להיות יותר טוב. אני מקווה שאנשים אחרים יכולים להרוויח מהידע הזה. הכל התחיל שחבר רכש דירה בסמוך אליי, הוא סיפר לי שמחר הוא הולך לחתום על משכנתה עם הבנק, אמרתי לו מגניב, בוא שלח לי את התמיל נראה במה מדובר, הסתכלתי, זיהיתי כל מיני כשלים, אמרתי לו עצור, בוא אליי מחר עם אשתך, נשב, נעבור יחד על החומר, אני רוצה שתכירו את הכל ואז תעשו מה שאתם רוצים. ישבנו ביחד, הם באמת שמו לב לכל מיני דברים שהיו יכולים לעשות בצורה טובה יותר, ובסוף הם באמת סגרו משכנתה אחרת עם הבנק והם חסכו הרבה מאוד כסף. קלטתי שכמוהם יש עוד מלא אנשים, חברים שלי, של אנשים אחרים, אמרתי יאללה, שמתי פוסט בפייסבוק, אמרתי חבר'ה מי שרוצה, אתם מוזמנים לבוא אל הסלון כמו עכשיו, ונעשה לכם איזשהו קראש קורס במשכנתאות, הרכבתי איזושהי מצגת וזה, ועד שזה התגלגל ויום אחד הזמינו אותי להרצות באוניברסיטת תל אביב, דרך איזושהי יוזמה חברתית, וזיהיתי שזה פשוט ניצול הרבה יותר יעיל של הזמן שלי, יש לי קריירה די תובענית, יש לי בערך יום אחד בחודש שהקציתי לזה, אמרתי יותר טוב לעשות הרצאה ל-80-100 איש מאשר ל6 אנשים אצלי בסלון, כיום ההרצאות שלי בדרך כלל ל-200-300 אנשים, וזה רץ יפה. לא, אני לא עוסק בשירותי ייעוץ, אני לא יועץ משכנתה, הקריירה שלי היא בהנדסת מחשבים, אני לא מתכנן לעשות הסבת מקצוע. 150 משכורות מבחינתי זה כמו לתת לבן אדם חכה. עם החכה הזאת הוא יכול ללכת לדוג, או הוא יכול להשתמש בדייג מקצועי. זאת אומרת, עם הידע שאני נותן לכם בתחום המשכנתאות, אתם יכולים ללכת ולבנות בעצמכם, או ללכת ליועץ משכנתה. תעשו מה שאתם רואים לנכון, אני לא אומר לכם מה לעשות. מה שאני רוצה אבל, זה שלכל אחד ואחת שמעוניין או מעוניינת לקבל את הידע, יהיה את הידע הזה, יהיה את הידע בשפה. אני רוצה שתלכו לבנק ולא תסתכלו עליהם בעיני עגל. מי שעדיין צריך איזושהי עזרה או תמיכה, פנו אליי באמת הרבה מאוד אנשים, והחלטתי להרים איזשהו פורום, ובפייסבוק אתם יכולים לחפש את 150 משכורות, פורום תמיכה, וזו קבוצה שבה אנחנו חולקים ידע אחד עם השני. אני מאמין גדול בחוכמת ההמונים, אני מאמין גדול בידע שיתופי, ואני מקווה להצליח להרים קהילה שבאמת עוזרת אחד לשני. סולידריות חברתית. בהרצאה אני מדבר על הליך רכישת הדירה מאלף ועד תף. מה אנחנו עושים לפני שאנחנו ניגשים לרכוש בית? מהי התנהלות כלכלית מאוזנת? למה זה נורא חשוב להתנהל בתוך מסגרת תקציב? מהו החזר חודשי? מה החשיבות של החזר חודשי? למה אנחנו צריכים להסיק את ההחזר החודשי, לחשב אותו, ולא פשוט לנחש? מהי משכנתה? ממה היא מורכבת? איך היא מתנהגת? מהם המסלולים במשכנתה? מה ההבדלים ביניהם? ועוד הרבה דברים. תראו, ההרצאה היא טכנית. אני עושה אותה בצורה כמה שיותר מעניינת, אבל בסופו של דבר מדובר בידע. וזה בעצם גם ההבדל בין ההרצאה שלי לבין כל ההרצאות האחרות שאני מכיר, שההרצאה הזו היא הרצאה שמטרתה לתת לכם כלים וידע, לא למכור לכם משהו. אין לי מה למכור לכם. שתסתיים ההרצאה, לא תוכלו לזכור את שירותיי, כי אני לא מציע שום שירותים. לעומת יועצים מסוימים שמעבירים הרצאה בשביל שתזכרו אותם. צריך להבין משהו. כל אדם וכל משק בית יש לו צרכים משלו. אי אפשר לעשות הרצאה שתתאים ספציפית למישהו. לכן אני נותן לכם את החכה, ואתם תלכו לדוג בעצמכם. לא, אני לא מנסה לערבב אף אחד. זה מזכיר לי את השאלה,
למה המבורגר עולה 50 שקלים, הבשר עולה 3 שקלים? נכון, הבשר עולה 3 שקלים, אבל בחיית רבאק אנחנו ילדים גדולים, ויש עוד הרבה עלויות נלוות. יש להרים את הקמפיין הזה, להפיק, לצלם את כל הוידאוים שאתם רואים פה. אנחנו צריכים להפיק אירוע ברמה גבוהה, אנחנו צריכים לצלם את ההרצאה, אנחנו צריכים לערוך את זה ללא פשרות, ואחרי שעשינו את כל זה, מתחיל האתגר האמיתי, וזה לייצר מומנטום, להגיע לאנשים, לפרסם את זה ברשת. תבינו, ההרצאה הכי טובה בעולם לא שווה שום דבר אם אף אחד לא רואה אותה. ואת ההרצאה שלי אני רוצה להעלות בחינם, בשביל שכמה שיותר אנשים יראו את זה ולא יחשבו פעמיים אם להיכנס ללינק או לא. בשביל זה אני צריך גב כלכלי, אני צריך מסוגל לדחוף את זה קדימה, בשביל זה יש את הקמפיין. לא, אני ממש לא ממליץ לכולם כן או לא לקנות דירה, ואני בטח לא ממליץ איזו משכנתה לקחת, זה בלתי אפשרי. תראו כל מקרה לגופו. יש אנשים שנכון עבורם לקנות דירה, ויש כאלה שלא. יש אנשים שצריכים משכנתה מסוג א', ויש כאלה שצריכים משכנתה מסוג ב'. מה שאני עושה, זה לתת לכם את השפה, את הכלים, להבין מה קורה בתחום הזה. אני רוצה שאתם תלכו ליועץ ותבינו מה הוא אומר לכם, או שתלכו לבנק ותבינו מה להגיד לו בעצמכם, אבל שאתם תהיו חלק מהתהליך הזה, שלא תלכו בעיניים עצומות אחרי מישהו שאומר לכם מה לעשות, בלי שאתם מבינים על מה הוא מדבר. זה לא דרך לקבל החלטות, בטח לא בסכומים שהם הסכומים הכי גדולים שאנחנו ניקח בחיים, בטח בשוק הדיור הישראלי. תראו, סטטיסטית, הליך רכישת הדירה נוגע כמעט לכל ישראלי. אולי אנחנו לפני רכישת הדירה, אולי אנחנו ממש בעיצומו של התהליך הזה, אולי זה מאחורינו, אולי רכשנו דירה לפני מספר שנים. יכול להיות שיש לנו פשוט חבר או בן משפחה שנמצא בעיצומו של התהליך, ולכן הידע הזה חשוב לכולנו. אני רוצה שהידע הזה בנוגע למשכנתה יהיה זמין לכולם, ואני רוצה שכולם ידעו שהוא זמין. חשוב לי להדגיש, אין לי שום דבר נגד היועצים בבנק, כמו שאין לי שום דבר נגד יועצים חיצוניים. יש יועצים טובים יותר, יש יועצים טובים פחות. הפואנטה שלי היא שזה בסדר לקבל ייעוץ, אבל זה קריטי להבין את השפה שבה מדברים איתנו. לא הגיוני שההחלטה הכלכלית הכי גדולה של החיים שלנו תתקבל מבלי שאנחנו מבינים את השפה. אנחנו לא הולכים בעיניים עצומות אחרי אף אחד. אם הגעתם עד לכאן, אז קודם כל תודה על ההקשבה. עכשיו תראו, בשנתיים האחרונות השקעתי את כל כולי ב-150 משכורות, אבל בשנה הבאה אני נשלח לחול מטעם העבודה, ולכן לא אוכל להמשיך לתפעל את היוזמה. אנחנו במצב של להיות או לחדול. באמצעות התמיכה הסמלית שלכם נוכל להעלות את ההרצאה שהיא תהיה זמינה לכולם ובחינם, אבל אתם תהנו ממנה ראשונים. הכדור במגרש שלכם. בלעדיכם זה לא הולך לקרות.